<תלוח> בסימן נאה ומזל יאה מסכת, מגילה. מתחילים בציאת בדף בית עמוד א', ואני לא אגלה לכם מאיזה שורה אנחנו נתחיל. אומרת המשנה, מגילה נקראת בי"א, בי"ב, בי"ג, בי"ד, בט"ו, לא פחות ולא יותר. המגילה נקראת בעצם, אפשר לקרוא אותה מי"א עד ט"ו, לא יותר ולא פחות. אומרת הגמרא, איך אנחנו מחשבנים זה העניין? אז ככה. קחים שמוקפים חומה ממות ישוע בן נון קוראים בט"ו, כפרים ואירות גדולות קוראים בי"ד. אז דבר ראשון, קחים שמוקפים חומה ממות ישוע בן נון קוראים בט"ו, כפרים ואירות גדולות, הכוונה שלא מוקפים חומה ממות ישוע בן נון, וגם הכפרים אותו דבר, קוראים בי"ד, אלא שהכפרים מקדימים מלום הכניסה. נראה לקמאן בעזרת השם בדף דע עמוד ב, שבגלל שהכפרים מספקים מים ומזון ו... לאחים שבקחים, או בזכות זה, כמו שאנחנו נראה שתי, שתי, שתי אב ואמן המסקנה. אז לכן נתנו להם להקדים ליום הכניסה. מה זה נקרא ליום הכניסה? יום הכניסה זה עזרת סופר תיקן, שיהיו נכנסים בתי דינים שיהיו מתיישבים בשני וחמישי. עכשיו, בשני וחמישי בני הכפרים ממילא כבר עולים לירושלים, למה? כדי לעודדים דינים, כדי לעשות כל מיני אספקה ודברים כאלה. עכשיו, מה קורה? תאר לך שקרה להיות פורים ביום שלישי, אז ביום שני הם צריכים לעלות לירושלים, סליחה, לא, לא, לעיר הכרובה, הם צריכים לעלות. אחר כך יחזרו בחזרה הביתה, למחר צריכים לעלות עוד פעם כדי לקרוא את המגילה, למה? כי הם לא יודעים לקרוא, אני נראה לכמה, מה זה נקרא הכפרים? זה שאין עשרה בטלנים, אין, אין תמיד החכמים שם. אז במקרה כזה, הרבנן התירו להם להקדים ליום הכניסה. זאת אומרת, שאם יום הכניסה הוא שני או חמישי, ופה אם חל שלישי, רביעי, שישי, שבת, ראשון, מקדימים את זה לשלישי וחמישי האחרונים. והגמרא מסבירה, גם המשנה מסבירה. כיצד, איך מקדימים ליום הכניסה? חל להיות י"ד בשני. אם י"ד חל להיות ביום שני, אז אם כן, כפרים ועיירות גדולות קוראים בו ביום, ומוקפות חומה למחר. כפרים קוראים בו ביום. אז סליחה, עיירות גדולות קוראים בו ביום. הכפרים גם כן קוראים בו ביום. למה? כי זה יום הכניסה. זה ממילא מגיעים לעיר, זה בסדר גמור. ומוקפות חומה למחר, חל להיות אם חל ית ביום שלישי או ברביעי, אז כפרים מקדימים לום הכניסה. והיורות גדולות קוראים בו ביום, מוקפת חמה למחר. כפרים מקדימים ליום שני. היורות גדולות קוראים ביום שני, בשלישי רביעי, תלוי באיזה יום זה יוצא, ומוקפות חומה דהיינו בט"ו למחר. חליות בחמישי, מה הדין אם חליות בחמישי? אז כפרים והיורות גדולות קוראים בו ביום. למה בו ביום? מכיוון דבר פשוט, מכיוון שזה היום, יום הכניסה גם כן, ממה נפשך? ומוקפות חומה למחר, אז כפרים מקדימים ליום הכניסה ביום חמישי כרגיל. העירות גדולות ומקפות חומה, קוראים בו ביום. הכוונה, העירות גדולות קוראים בו ביום כי הם קוראים בי"ד. ומוקפות חומה שהם צריכים לקרוא בשבת, ואי אפשר לקרוא בשבת. כמו שנראה בדף ד עמוד ב, אז הם מקדימים אותם ליום שני. נראה בגמרא, שהגמרא מביאה לנו... יום חמישי. חמישי. יום, יום חמישי. לא, יום שישי. סליחה. יום שישי. עוד פעם. עוד פעם. והעירות גדולות בו בו ביום, קוראים בו ביום. מה זה ביום? בו ביום. בערב שבת. טוב, אומרת הגמרא, או... ח, אז בעצם ככה, אם חל להיות ביום שלישי רביעי, אז יא יב, נכון? או סליחה, יג ויב, למה? Okay. אם חל להיות ביום שלישי, אז י, י, יום, יום הכניסה זה ביום... אה, זה יג. אם חל להיות ביום רביעי, זה בייב. ונראה שאם להיות ביום ראשון, אומרת הגמרא, חל להיות בשבת, אז עכשיו, מה הדין אם חלויות בשבת? כפרים ועיירות גדולות מקדימים וקוראים ליום הכניסה. דהיינו כאן... אנחנו מקדימים גם את הכפרים וגם את העיירות הגדולות. מקדימים אותם ליום חמישי. ומקפות חומה למחר, הכוונה ביום ראשון, חל להיות אחר השבת. מה הדין אם חל להיות לאחרי שבת, הכוונה ביום ראשון? אז כפרים מקדימים ליום כניסה, הכוונה ביום חמישי, שזה יוצא י"א, כי עכשיו מדובר כאן, יום ראשון זה י"ד, יום שבת זה י"ג, ערב שבת זה י"ב, ביום חמישי זה י"א, אומרת הגמרא, ובזה... כפרים מקדימים לימי הכניסה, והירוק גדולות קוראים בה ביום, הכוונה ביום ראשון, ומקפאת חמא למחר, הכוונה ביום שני. אומרת הגמרא, מגילה נקראת בי"א מנהלן. מאיפה יודעים שמגילה נקראת בי"א? שואלת הגמרא מנהלן? כדמיינן אלמר לקמאן, כמו שנראה לקמאן בדף דלת עמוד ב', <coughs> אומרת הגמרא, סליחה, דלת עמוד למטה, אומרת הגמרא, כדמיינן אלמר לקמאן, חכמים יקלו על הכפרים להיות מקדימים ליום הכניסה, כדי שיספקו מים ו נראה שזה רק אבן יש לגמרא ולא המסקנה. אבל, בכל אופן, כבר אנחנו אמרנו את הטעם כדי שיספקו מהם המזל לאחים שבכחים. אומרת הגמרא, לא, אנא נחי קאמרינא, אנחנו ככה, ככה. זה הייתה מש... השאלה שלנו. מכדי כולו אנשי כנסת הגדולה תקנינו. הרי כל המגילת אסתר וכל התקנה של פורים, מי תיקן את זה? הכוונה, קריאת מגילת אסתר, זה אנשי כנסת הגדולה תקנו את זה. איסל כדעתך, אנשי כנסת הגדולה, י"ד, ת"ו, תיקון. אטור רבנן ואטרא תקנת את עדכיון של הכנסת הגדולה? מה אתה רוצה להגיד לי? שאם הם תקנו רק יד לט ו, באו רבנן לבני הקרכים נתנו להם עוד אקסטרה ימים שילכו אחורה. איך יכול להיות דבר כזה? באתנן אין בית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחומה ובמניין. הרי בית דין לא יכול לבטל דברי בית דין חברו, רק אם הוא גדול ממנו גם בחומה וגם במניין, ואיך הבתי דינים שאחרי זה יכולים לדחות אותם ליום הכניסה, אלא פשיטה כולם של הכנסת הגדולה תק ובזה איך הרמי זה? אלא פשוט לנו שמה שרבנן אמרו בי"א, י"ב וי"ג שעדיין אפשר לקרוא את המגילה זה בעצם זה בעצם, גם על שקל וזדולה תקנו את זה רק מה? זה צריך להיות רמוז במגילה ואנחנו יודעים שכל המצוות של פורים רמוזים במגילה אומרת הגמרא במקרה כזה איפה זה רמוז? אומרת הגמרא אמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן אמר קרא כתוב לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם אז אנחנו אמרנו לקיים את כתוב במגילת אסתר לקיים את מאה הפורים האלה בזמניהם. זמנים הרבה תקנו להם. זה בא להגיד לנו שעוד הרבה זמנים. כמה זמנים נראה לקמאן בעזרת השם. אבל מכאן אתה יכול גם י"א, י"ב וי"ג. אומרת הגמרא, היימי בא אלה לגוף... סליחה? אתה צריך להגיד לי, לגוף של הדבר... לא, לא, לגופו של הדבר, שזה הזמנים שלהם. אומרת הגמרא, אם כן למקרא, זמן. תגיד לי, לקיים את מאה הפורים בזמן. מהי זמניהם? זמנים טובה. מה זה זמניהם? הכוונה שעוד זמנים שאפשר לקרוא את המגילה שלו. דוגמא, וקטעים מבעיה לזמנו שזה לא כזמנו שזה. הכוונה לא, את המילה זמניהם, כדי להגיד שזה מלשון רבים, אנחנו צריכים את זה כדי ללמד אותנו שזמנו של בעל י"ד זה לא בט"ו, וט"ו זה לא בי"ד. זאת אומרת, שאם בן אדם בן י"ד רוצה לקרוא בט"ו, הוא לא יכול. אותו דבר בן ט"ו רוצה לקרוא בי"ד, גם לא יכול. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה צריך כבר מלשון רבים להגיד שזמנו שזה לא כזמנו שזה. אומרת, אם כן, למה אם כן תגיד, לקיים את ימי הפורים האלה בזמנם, ואז מילא, בזמן זה לגופי, זמנם זה כדי להגיד לנו שזמנו שזה לא כזמן שזה. למה הוספנו בזמניהם תוספת? אומרת הגמרא, אלא כדי להגיד לנו שתוסיף עוד, יש עוד כמה ימים שאפשר לקרוא בזה את המגילה. שואלת הגמרא, אם הזמנים טובה, אז מי אמר? אולי תגיד מראש חודש, ראש חודש אדר, הכל בסדר. אומרת הגמרא, זמניהם דו מדי מה זמנם תרי, אף זמניהם תרי. הכוונה זמניהם זה דומה את זה כמו שהזמן שלהם זה י"ד, ד"ו זה שתיים, אז אם כן גם כאן נותנו לך עוד תוספת שתי ימים. שואלת הגמרא ואם את רסר ואת ליסר. אז אם כן, הוסיפו לך עוד יומיים, אז זה 12-13, איך הגעת לי"א? אומרת הגמרא, כדאמר רב שמואל בר יצחק, י"ג זמן קהילה <עד> <עד> לכל כמו שרב שמואל בר יצחק אמר, יאמר לנו לקמן, שי"ג זה זמן קהילה לכל, אם כן, ולא צריך לריבוי. ולא צריך לרבות את היום הזה, אך אינם י"ג זמן קהילה לכל ולא צריך לרבוי. ההסבר כאן הוא די פשוט. הכוונה היא כזאת, היא בעצם, י"ג לא צריך לקרוא את המגילה. אבל אם כבר אתה מרבה ימים, ימים אז י"ג פשוט שאפשר לקרוא את המגילה. ואז אם אתה בשתי ימים, צריך שתי ימים שווים. מי זה שתי ימים שווים? י"א וי"ב, אבל י"ג זה לא שווה, כי הוא הרבה יותר ברמה. למה? כי זה הזמן שיצאו למלחמה. אז אם כן, לא צריך לרבות את זה, ולכן כשאתה מוסיף עוד שתי ימים, אתה מוסיף יום שתי ימים, מה שנקרא פושטים, שהם יכולים לעלות בדרגה. מה שאני כן ידיד ג' אתה לא צריך להוסיף. אומרת הגמרא, אז יוצא לנו מכאן תירוץ ראשון, אנחנו, אנחנו לומדים את זה, מאיפה לומדים י"א וי"ב וי"ג? כתוב בזמניהם, זמניהם דומה לזמנם, כמו שזה שתיים, תוסיף עוד שתיים, וי"ג זמן קהילה לכלו. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, ואימא שיצר ושיפשר, מי אמר לך שמ אולי תוסיף קדימה, במקום 12-13, 11-12, תוסיף 16 ו-17. אומרת הגמרא, ולא יעבור כתיב, כתוב לקיים את ימי הפורים האלה, עליהם, על כל הניבים האלה, ולא יעבור. אז אם כן, אסור לעבור את ט"ו. וגם גם בפרם שונה, שאנחנו לא עוברים את ט"ו, אנחנו עושים משתה <עוד> ושמחה, זה יהיה ביום ראשון, רק כדי שיהיה קר, כי בשבת בעצם אפשר לעשות את זה גם כן. אומרת הגמרא, זה התירוץ הראשון. שרב שמעון ברבא בשם רבי יוחנן אומרת הגמרא ורב שמואל בר נחמני אמר, אמר אומר רב שמואל בר נחמני אמר קרא כימים אשר נחו בהם היהודים מה זה כימים? תגיד ימים אשר נחו בהם היהודים אז אנחנו עושים את השמחה עושים את הפורים מה זה כימים? ימים כימים לרבות יא שאני אומר כימים כדי לנו גם יא וי כמו אותם הימים כמו שיש לך שתי ימים אותו דבר מוסיפים לך עוד שתי ימים התרייסר ותלייסר אולי 12 ו-13 אמר רב שמע בר יצחק, י"ג זמן קהילה לכל, ולא צריך לריבוי uh, כאן, לא צריך לרבות את זה, וזה בעצם התירוץ של רב שמע בר רב יצחק. שאומרת הגמרא, הר זה רב שמואל יצחק, סליחה. ואם השיצר אולי ו-17, אומרת הגמרא ולא יעבור כתיב. הגמרא מתחילה לדון ואומר, רגע, רב בן מה הייתה, לא אמר למה רב בן לא אמר את זה בזמניהם, הוא למד את זה מהמילה קיימים. אומר לו, תשמע, זמן, זמנם, זמניהם לא משמלא. לא מסתבר לו שזה בעצם החלוקה של הדברים. אומרת הגמרא, ורב שמעון ברבא, אבא רבא, מה איתם אלא אמר? מקיימים. למה רבשימוע ברבא לא אמר את זה מקיימים? אמר לך, ההוא לדורות הוא דכתב. הוא בא להגיד לנו שלא אותם ימים שהיו לנו עכשיו, לדורות, לעתיד לבוא. אומרת הגמרא, אמר רבא ברבא חנם אבי יוחנן זו דברה בקימי סתימתה. אומר רבא ברבא חנן בשם רבי יוחנן, כל המשנה שלנו. זה הולך על יבדי, כשאפשר לקרוא א', ב' י"ב ג' גם כן. זה הולך על יבדי רבי עקיבא סתימתא דדריש זמן זמנם זמניהם, שהוא דורש זמן זמנם זמניהם, ולכן צריך להוסיף עוד יומיים. אבל חכמים אומרים אין קוראים אותה אלא בזמנם. על יבדי חכמים רק קוראים אותה בזמנה, הכוונה י"ד וט"ו. מה זה נקרא רבי עקיבא סתימתא? אומר רש"י בפירוש הראשון שלו שהוא דוחה את זה ואומר, ולא נראה לי, אבל זה פירוש נפלא. הוא מביא את הגמרא במסכת ס אומר את זה כבר כתוב סתם משנה רבי מיה סתם תוספתא רב נחמא סתם ספרה רב יהודה וכולו סתימתאי על איבדי רבי עקיבא אז אם כן כל אלה הסתם משנה זה בעצם על איבדי רבי עקיבא רבי עקיבא היה רבותם של כל אלה אבל הוא דוחה את זה והוא אומר לאו דווקא יש לנו יש לאו דווקא שכל הסתימתא על איבדי רבי עקיבא כי ראינו הרבה סתומות שלא על איבדי רבי עקיבא ולכן אז הוא אומר שאין הכינה מזה רבי עקיבא סתימתא אבל יש הרבה סתומות שלא קוראים אותם אלא בי"ד ט"ו ולא בי"א י"ב וי"ג. ומה המחלוקת ביניהם? האם אנחנו דורשים זמן זמנם זמניהם או לא. אומרת הגמרא, מי טבע, בקשה הגמרא, אמר רב יהודה, אה מתי? מתי אנחנו אומרים שאנחנו יכולים גם לקרוא בני הכפרים י"א י"ב וי"ג? בזמן שהשנים כי תקנם. וישראל שרויים על אדמתם. הכוונה היא כזאת, אם מדובר כאן שהשנים, שהשנים מתעברות על פי בית דין, ואז מאלה בית דין צריכים לשלוח שלוחים כדי להודיע מתי אחד פורים, מתי אחד פסח, או במקרה כזה. וישראל שרויים על אדמתם, ואז השלוחים מגיעים ומודיעים לכולם, מתי אחד פורים, מתי אחד פסח. בתוך הארץ. אומרת, בתוך הארץ גם בחוץ לארץ. <אז> הם ארץ. מגיעים, ארץ. לא, לא, מגיעים גם בחוץ לארץ. לא, לא, אומרת הגמרא... אבל בזמן הזה, הואיל הם מסתכלים בה, אין קוראים אותה אלא בזמנה, אבל בזמן הזה, שלא עושים את זה, לא על ידי בית דין ולא על ידי שליחים, אז נפסקו כל הדברים האלה. אז מה, מה יקרה? אתה תראה בן כפר שהוא שעושה בי"א. עכשיו, הוא, מתי הוא עושה חשבון? מתי פסח? 30 יום אחרי, פסח. פורים. Okay. נכון? אז הוא יגיד, היי, עכשיו י"א, הוא לא יודע איזה י"א. עכשיו זה פורים, אני קראתי את המגילה בי"א, אז עוד חודש מעכשיו. זה יהיה פסח, הוא יעשה פסח בי"א ולא בט"ו. במקרה כזה, מכיוון שאנחנו מסתכלים בה, ואנחנו בודקים ואנחנו מחשבנים על די איזה פסח, אין קוראים אותה אליה בזמן. כך אומר רבי יהודה. אומרת הגמרא, רבי יהודה על איבא דמען, לפי מי רבי יהודה סובר? האם הוא סובר כמו רבי עקיבא או כמו רבנן? אילם על איבא דרא בעקיבא. אם תרצה להגיד לי שרבי יהודה מסביר את זה על איבא דרא בעקיבא, אומרת הגמרא, אפילו בזמן הזה איתה להי תקנת. הרי על איבא דרא רבי קי בחי הרבה, הרבה אחר כך רובן, ובכל אופן אז הוא אמר שאפשר לקרוא יא יב וי"ג, זאת אומרת שהוא סובר שאפילו בזמן הזה, קוראים בי"א יב וי"ג אז אם רבי יהודה לא יכול לסבור כמותו, כי הוא אמר שבזמן הזה אי אפשר. אלא לב על איבא עלי דה רבנן, אלא חייבים להגיד שמה שרבי יהודה אומר על זה על איבא דה רבנן. אם כן, ובזמן שהיה שהשנים כתיקונם וישראל שרויים על אדמתם, מי הקרינן? אז יוצא לנו מכאן שרבי יהודה סובר כמו רבנן, והוא אומר, אה, מתי? מתי לא קוראים עכשיו? למה? כי היו מסתכלים בה. אבל בזמן שבית המידע שהיה קיים והיה לנו שלוחים יוצאים והכל, אז בזה ודאי שהיינו קוראים את זה אפילו שלא בזמנם. זה יכול ללכת על ליבת דרבנן, לא על ליבת יהודה. אומרת הגמרא, תיופת דרבנן, תיופת כושה על ליבת ד... מה שאמר רב יוחנן, שזו שחכמים לא סוררים זמן זמנם, זמן הם זמניהם, כי מה שמע מכאן שהם כן סוברים י"א י"ב וי"ג. אומרת הגמרא, אי כדאמר, יש כאלה שאומרים, אמר רבב בר בחנה א� זו דברי הרבי עקיבא סתימתה, דהיינו הכוונה י"א, י"ב, י"ג זה הליבי דרבי עקיבא סתימתה. אבל חכמים אמרו בזמן הזה הואיל מסתכלים בה אין קוראים אותה אלא בזמנה. הליבי דרבנן, חכמים אומרים תשמע אנחנו כן גורסים זמן זמנם, זמניהם, כמו שרש"י אומר שלא גורסים את הנקודה הזאת שלא גרסים אלא הם באמת, מכיוון שמסתכלים בה הכוונה, מכיוון שמחשבנים את זה מפורים לפסח אז הם קוראים אותה אלה בזמן ואם כן תעניין נמי אחי יש לנו כאן רא אמר רבי יהודה מתי בזמן שהשנים כתיקונם וישראל שרויים על אדמתם אבל בזמן הזה הואיל ומסתכלים בהם קוראים אותה אלה בזמנה אם כן זה ראייה לרבי יוחנן מרבי יהודה שרבי יוסף ורק אליבדי רבנן שמה? שעכשיו לא עושים את זה אבל אז כן היו עושים את זה אמרת הגמרא רב אשי קשה לדרבי יהודה דרבי יהודה רב אשי הביא סתירה מדברי רבי יהודה שאנחנו אמר להם למעלה שבזמן שהשנים כתיקנם כן עושים אבל בזמן שאין השנים כתיקנם אז אה, היום לא עושים את זה אבל הוא, מוק אל אל, אז הוא הביא סתירה מרבי יהודה לרבי יהודה על עוד דבר, מ, ממקום אחר שנראה את זה עוד מעט הוא מוק כי רבי רבי יהודה. ואת האחרון הוא הסביר זה הולך על איבא דרבי יהודה וזה השאלה ומי אמר רבי יהודה בזמן הזה אוהל מסתכלים בה אין קוראים אותה לבזמנה וכי רבי יהודה סובר שבזמן הזה מכיוון שאנחנו מחשבנים מתי יחול שלושים יום אחרי זה פסח אז לכן אין קוראים אותה לבזמנה ורמיני ורק כתוב אמר רבי יהודה מקום בשנים וחמישי אבל מקום שאין בשנים וחמישי אין קוראים אותה לבזמנה זאת אומרת, רבי יהודה אמר, שדווקא במקום שנכנסים שני וחמישי, רק אז אנחנו הקדמנו את בני הכפרים שיוכלו להיכנס לעיר בשני וחמישי כדי לקרוא אותם גילה מוקדם יותר. אבל במקום שאין בתי דינים שיושבים בשני וחמישי, אז תגיע ביום שאתה צריך להיות שם, מה אתה רוצה? אם כן, משמע מכאן, מקום שנכנסים בשני וחמישי יקר אינן, ואפילו בזמן הזה, הכוונה, אם רב יהודה אומר את זה, וסתם רבי יהודה זה רב יהודה בר אליי, שמקום שבאמת אין הכינה כן נכנסים. בשני וחמישי, בכל אופן אנחנו קוראים את זה אפילו בזמן הזה, ומוקיימו לברייתא כרבי יוסי ברבי יהודה. והוא סובר, והוא אמר, את הברייתא הראשונה שרבי יהודה אומר, מחלק בין בזמן שישראל שרויים על אדמתן לזמן הזה, זה כמו רבי יוסי ברבי יהודה. שואלת הגמרא, ומשום דקה שלא דרבי יהודה, דרבי יהודה, מוקיימו לברייתא כרבי יוסי ברבי יהודה? בגלל שיש לו סתירה בין רבי יהודה, אז הוא אומר, טוב, הברייתא הראשונה הולכת אליה ולראו דרבי יוסי ברבי יהודה? אומרת הגמרא הכוונה, הוא את הברייתא הראשונה שהרבי יהודה אומר שבזמן הזה הולכים מסתכלים בה הוא שמע שיש כאלה רוצים להגיד שזה רבי יהודה יש כאלה שרוצים רבי יהודה ומסתפק בדבר אז הוא מדיקה של דרבי יהודה דרבי יהודה מזה שהיה לו סתירה בין רבי יהודה לרבי יהודה אמרה מן דתנא לכא רבי יהודה לאו דווקא, רבי יהודה דווקא ולכן סימן שהברייתא הראשונה באמת הולכת סיבי יהודה כי אחרת לא היה מסתבר שרבי יהודה סותר את עצמו ראינו במשנה קרחינא מוקפים חומה במהות שואלת הגמרא מנה ימילים, איפה אנחנו יודעים שככים שמוקפים חומה מימות יהושע בן נון קוראים בחמישה עשר? אומרת הגמרא, כתוב ככה, על כן היהודים הפרזים היושבים ברעי הפרזות מדי פרזים בארבע עשר, מוקפים בחמישה עשר כשאנחנו אומרים על כן היהודים הפרזים היושבים ברעי הפרזות עושים יותר מרבע עשר לחודש אדר שמחה משתה ויום טוב משמע מכאן שפרזים הכוונה שלא של מוקפות חומה שנראה לכמה ממות ישועה בן נון, אז באמת הם בארבע עשר ומוקפים בחמישה עשר. שואלת הגמרא, ואם הפרזים בארבע עשר ומוקפים כללו כללו, ואולי פרזים בארבע עשר ומוקפים כללו כללו, מסביר על זה רש"י, אבל כתוב חמישה עשר גם, כתוב להיות עושים יותר מ-14 ויותר מ-15, הוא אומר לא, זה על שושן הבירה שזה בחמישה עשר, מכיוון שמתי הם נלחמו בי"ד ובי"ט ו"הם נחו, ולכן הם עשו פורים, ובשושן הם נלחמו עוד יום אחד. אז בט"ו, זאת אומרת, וב... לא, הם נלחמו בי"ג ובי"ד הם נחו, ולכן כל העולם עושה בי"ד הט"ו. בשושנה בירה בי"ד נלחמו עוד יום אחד, ובט"ו וב הם נחו, ולכן הם עשו את זה בט"ו, ולכן מה שכתוב ט"ו זה שושן הבירה. אבל מוק... מוקפים חומה? בכלל לא. אומרת הגמרא, ולאו ישראל נינו? ועוד, מודו ועד כוש כתיב. וכי הם לא יהודים ועוד, כתוב מודו ועד כוש. מסביר הזה רש"י, אף על פי שלא נאמר בזה מודו ועד כוש כתוב אשר בכל מדינות המלך אחשורוש. מכיוון שהמלך אחשורוש מלך מאוד וביעד כוש, לכן אומרים מאוד וביעד כוש. אם כן, אז בוודאי שכולם היו צריכים לעשות את זה, כולל מוקפים חומה. שואלת הגמרא, ואמר פרזים בארבע עשרה, מוקפים בארבע עשרה וחמישה. אולי פרזים זה בארבע עשרה, אבל מוקפים בארבע עשרה וחמש עשרה. אומרת הגמרא, כדכתיב, להיות עושים את יום ארבע עשרה ולחודש אדר, ואת יום חמישה עשרה, בכל שנה ושנה. אם כן, אנחנו אומרים שצריך לעשות את יום אר אומרת הגמרא לא, היא אבייקטיבית יום ארבע עשר וחמישה עשר כדי כמה? אם היה כתוב ארבע עשר וחמישה עשר, כמו שאמרת, חשת את אבייקטיבית יום ארבע עשר ואת יום חמישה עשר? את העט הוא פסיק, אני בארבע עשר, אני בחמישה עשר, כוונה, בא להגיד לנו את יום ארבע עשר, זה פרזים, ואת יום חמישה עשר, זה מוקפות חומה, כי אנחנו אמרנו, העט בא וחלק ביניהם. אומרת הגמרא, והם הפרזים בהרבי עשר, מוקפים, אם באו בהרבי עשר, אם באמת ככה. פרזים האמת, תגיד, אבל מוקפים... ב-15, ואם הוא רוצים, גם ב-14. אומרת הגמרא, אמר כאן בזמניהם, זמנו של זה, לא זמנו של זה, הכוונה היא כזאת, היא נאמרת בזמניהם, ואז הזמן של, יהודה, של פרזים זה לא הזמן של מוקפים, <אז> והזמן <אז> של מוקפים זה לא הזמן של פרזים. אומרת הגמרא, ואם הבטליסר, אולי ב-13, אומרת הגמרא כשושן. מסביר איזה רש"י, מה זה הכוונה כשושן? הכוונה, לא ראינו באף מקום 13, ראינו 14 וראינו שושן 15. אז לכן, כשאתה רוצה לקחת מוקפות חומה, אתה צריך, תמצא יום שאמרנו, 15, וגמרנו. אומרת הגמרא, אשכחן עשייה, זכירה מן הללן. ראינו לגבי עשייה, הכוונה להיות עושים, כוונה משתה ושמחה ויום טוב, אבל הזכירה, דהיינו, הכוונה, קריאה של המגילה, מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, אמר קרב והימים האלה נזכרים ונעשים. ואז היקשנו איכה זכירה לעשייה, כמו שהימים האלה, זאת אומרת, כמו שהם לעשות. את יום 14 ו-15, זה מדובר לגבי עשייה, אותו דבר גם לגבי זכירה. אומרת הגמרא, בתיק נדלקיה איתנה, משנתנו לא כמו איתנה הזה. נתניה הברייתא אומרת, רבי יהושע בן כוחא אומר, קרחין המוקפים חומה ממות אחשוורוש, קוראים בחמישה עשר. בא רבי יהושע בן כוחא ואומר, שמתי קוראים בחמישה עשר? דווקא הקרחים שמוקפות חומה ממות אחשוורוש. עכשיו את הגמרא, ואילו אצלנו בברית, במשנה, מה אנחנו ראינו? חיים המוקפים חומה ממות יהושע בן נון. אומרת הגמרא, מה היא ת אומרת הגמרא כאיש הוא מה שושן מוקפת חומה ממות אחשורוש וקוראים בחמישה עשר? אף כל שמוקפת חומה ממות אחשורוש קוראים בחמישה עשר הכוונה כמו הבירה, כמו הבירה היא מוקפת חומה אחשורוש ואז קוראים בחמישה עשר, אותו דבר גם כן כל מה שמוקף חומה אחשורוש קוראים בחמישה עשר. אומרת הגמרא ותנא דידן מאיפה למד את זה? מה הייתה? אלף התנא שלנו למד גזירה שווה מיהושע בן נון למה? כתיב החל, כן, וכתיב הטעם לבד מהרי הפרזי הרבה מאוד וכמו שאנחנו אמרנו בישוע לבד מהרי הפרזי הרבה מאוד אז פרזי זה מימות יהושע בן נון אותו דבר גם כן כאן, על כן יודעים הפרזים זה מימות יהושע בן נון הכוונה פרוז מימות יהושע בן נון ומוקף מימות יהושע בן נון מה להלן מימות יהושע בן נון וכאן הגאון מבין מוחק את המילה מוקפת חומה כי מדובר דווקא לגבי פרזים שמתוכם אנחנו לומדים מוקפות חומה אף כאן מימות יהושע בן נון אומרת הגמרא בישלמר רבי שועה בן כורחה לא אמר כתנא דידן דדת פרזי פרזי. רבי שועה בן כורחה לא אמר כמו התנא שלנו. למה? כי הוא לא סובר גזרה שווה פרזי פרזי. כי אנחנו יודעים שאין דן שווה מעצמו אלא אם כן קיבלה מרבותיו. אלא אומרת הגמרא תנא מה הייתה מה לא אמר כתנא דידן? למה התנא שלנו לא אמר כמו רבי שועה בן כוחה, שאומרים פרזי פרזי? אומרת הגמרא סליחה שלומדים את זה משושן הבירה אומרת הגמרא, מה איתם? מה זה אין אדם לומד דברי... אתה לא יכול לעשות גזרה שווה מעצמך, אלא אם כן קיבלת את זה מרבותיך. קל וחומר, אתה יכול לעשות... גזרה שווה זה רק מסורת. מסורת, כן, בלבד. אומרת הגמרא, אמר רבי שועה בן כוחה, זאת אומרת, אז אם כן, למה תנא שלנו, למה כמו רבי שועה בן כוחה? שואלת הגמרא, מה איתם? דאיתם פרזי פרזי, הוא סובר פרזי פרזי, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, לא אחי כמה. אלא שושן דאבת כמן, לא כפרזים ולא כמוקפ הוא לא מוקף ממות יהושע בן נות, מצד אחד, מצד שני הוא פרזי, ובכל אופן הוא עושה בט"ו, אבל למה הוא עושה בט"ו? אומרת הגמרא אמר רבא ואמרי לכדי, שני שושן, הואיל ונעשה בנס. אומרת הגמרא שואלי שושן הבירה, שנעשה בזה, את הנס, ולכן יש להם פרוטקציה מיוחדת מהרבנות עפולה. אומרת הגמרא, בשלילם אל תתנשים בשנתנו, אני תכתיב מדינה ומדינה ועיר ועיר. מה זה, למה צריך לכתוב מדינה ומדינה ועיר ועיר? מדינה ומדינה, לחלק בין מוקפים חומה ממות ישועה בן נון, למוקף התחומה אחשוורוש. הכוונה, למה אמרנו מדינה ומדינה? זה בא לחלק לנו בין מוקף ממות ישועה, למוקף ממות אחשוורוש, שדווקא מוקף ממות ישועה עושים בט"ו. אומרת הגמרא, עיר ועיר נמי לחלק בין שושן לשאר העירות. עיר ועיר בא לחלק בין שושן לשאר העירות, שאף על פי ששושן לא מוקף חומה ישועה בכל אופן הוא עדיין עושה אומרת הגמרא, אלא לרבי ישועה בן כורחה, מי שלמה מדינה ומדינה לחלק בין שושן לשאר העיירות. מדינה ומדינה לחלק בין שושן לשאר העיירות. אומרת הגמרא, אלא עיר ועיר, למה היית? למה הבאת את זה? כי הרי לפי רבי בן יש רק חילוק אחד בין שושן לשאר העירות ואין לנו לחלק בין, אין לנו לחלק בין מוקפות חומה ממויות ישועה בן נון למוקפות חומה לאחרי זה. אה? אומרת הגמרא, אמר לך רבי ישועה בן כוחה, ולתנא דידן מניחא? אוקיי, גם לתנא של המשנה שלנו. גם אתה לא צריך מדינה ומדינה ועיר עביר, למה? כי מדינת לפרזי פרזי, מדינה ומדינה, למה לי? הרי בפרזי פרזי כבר לבד למדת הבדל בין מוקפת חומה מאומת יהושע בן נון או לא. אז אם כן, לא צריך מדינה או כאלה לחלק בין מוקפת חומה מאומת יהושע בן נון או לא, מכיוון שזה למדת כבר מפרזי פרזי, אלא קרא הפסוק הזה לדרשה ודעתה. הוא, הוא לומד את זה בשביל דרשה אחרת. כי דרבי יהושע בן לוי, בן לוי וכל הסמוך לו. וכל הנראה עמו נידון ככך. הכוונה היא כזאת, אנחנו לומדים את זה, מדינה ומדינה, להגיד לנו שכל עיר שסמוכה למדינה, נדל, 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 היא נידונת כמותה. ועד כמה? הכוונה כמה צריכה להיות קרוב אותו העיר לאותו מקום. אמר הרב ירמיה, ביתי מר בחייא בר אבא, כמחמתן לטבריה מיל. הכוונה כמו שאתה מגיע מחמתן לטבריה, שזה מרחק מיל. שואלת הגמרא, בלימה מיל, תגיד מיל. אומרת, אה כמה שמה לאן, דשיעורא דמיל, כמה הווה כמחמתן לטבריה. בא להגיד לנו ששמיל זה כמו מחמתן לטבריה, וזה לא שיעור גיאוגרפיה. מה? לא, זה לא חמת לא, גם אני חשבתי כמוך. לא, לא יודע. זה עיר, זה עיר כמה באטבריה. אוקיי, מצוות היום, יום ארבע עשר ויום חמישה עשר לחודש אדר, ימי הפורים. יום ארבע עשר לחודש אדר הוא יום פורים לבני כפרים ולבני עיירות, שאינם מוקפים ובחומת מועט יהושע בן נ ואילו יום חמישה עשר לחודש אדר הוא יום פורים לבני ערים המקופות חמה במועד תשועה בן נון מקומות אלו נקראים כרכים תם לזמנים אלו לפי שבזמן מרדכי ואסתר קשירה הנס למלחמו העדים באויביהם בכל המקומות ביום שלושה עשר לחודש אדר וביום ארבע עשר אנחנו מאויביהם ועשו את יום, יום זה למשתה ושמחה בשושן הבירה נתנו ליהודים את יום ארבע עשר להילחם ועשו משתה ביום חמישה עשר, במילים אחרות, ביום שנח ושם עשו את המשתה. מכיוון שבאותו הזמן נחלקו לשני ימים, לכן כאשר מרדכי ואסתר קבעו בהסכמת אנשי כנסת הגדולה של לדורות, קבעוה בשתי ימים. עכשיו, בעצם היו ראוי לתקן שכל איש יום חומה למ... כ... כמו שושן הבירה תהיה דומה לשושן הבירה, אבל עשו את זה בשביל כבודו של ירושלים, מה שנקרא, שאז ירושלים הייתה חרבה. ארבע מצוות ניצבים לעשות בימי פורים וכולם במ״ם. מקרא מגילה, משתה ושמחה, משתה ושמחה, זו סדודת פורים, משלוח מנות ומתנות לאביונים. בשעה שמקיימים את המצוות היום יכוון שעושה כאן לשם מצווה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.